שלום. הוזמנו ביוני השנה להנחת שטולפשטיינה בוויסבאדן שבגרמניה. בעצם, תחילתו של הטקס הוא בדואר אלקטרוני שקיבלנו לפני כ-4 חודשים. אביה של אירין, מנפרד, ואחיו אוטו התגוררו עם הוריהם אלנה ורודולף שוורץ בוויסבאדן עם עליית הנאצים לשלטון. כחצי שנה לאחר ליל הבדולח, באוגוסט 39, כשהיו בני 17 ו-18, הצליחו הוריהם לשלוח אותם כחניכים בהחלוץ להשלמת הכשרתם המקצועית בשוודיה, במגמה שיוכלו לקבל אחר כך סרטיפיקטים לפלסטינה כחקלאים. הוריהם שניסו מאוחר יותר לקבל אשרות ליציאה מגרמניה, לא הצליחו בכך ונשארו מאחור. אחר כך הובלו למחנות ההשמדה כמו כל יהודי העיר. מנפרד ואחיו אמנם התכתבו משוודיה עם הוריהם שבוויסבאדן, אך לא ידעו בסופו של דבר מה עלה בגורלם ואיכן ומתי מצאו הם את מותם. ניתן בינתיים לסרט להציג מעט ממראות העיר לפנינו בזמן פירוט קצר של השתלשלות העניינים כפי שקרו. וכך לפני 4 חודשים קיבלה אירין טלפון מאחיה הגר בסטוקהולם, שמישהו מוויסבאדן מחפש את בני משפחת שוורץ ומבקש להקים איתם קשר לגבי גורלם של ההורים הלנה ורודולף שוורץ. דוקטור ג'ון פיפרהוף, תושב העיר, החבר בארגון הוולונטרי שהוקם למטרה זאת, נטל על עצמו את המשימה לנסות ולהקים קשר עם המשפחה. מתוך עיון בארכיוני העירייה הוא למד שהאחים שוורץ הצליחו להגיע לשוודיה, ומכאן היה עליו להמשיך. מכתב שהתקבל ממנו במזכירות הקהילה היהודית בסטוקהולם הועבר לקנטור גרבר, המכיר את שמות חברים בקהילה, והוא אכן ידע על משפחת שוורץ, והפנה אותו לוולטר, בנו הבכור של מנפרד, הגר גם הוא בסטוקהולם. מנפרד ואותו אחיו הלכו לעולמם לפני כ-4 שנים. כך נוצר הקשר שבהמשכו נאספו מסמכים רבים נוספים, אותם שמר אוקה, בעלה של הלן, ביתו של אוטו, והלו הועברו אל ג'ון. ג'ון המשיך בחיפושים בארכיונים השונים, בספרי הכתובות ועוד, להתחקות אחרי הלנה ורודולף שוורץ שנשארו בוויסבאדן, לאתר את כתובות מגוריהם בעיר וכן את אשר הראה איתם את תאריך גירושם ולהיכן נשלחו. סובבנו עם ג'ון והמתנדבים האחרים בעיר, בין הכתובות בהם הם גרו, שמענו פרטים על ההידרדרות במצבם הכלכלי, כיצד נאלצו להצטמצם, כיצד התנכלו להם הנאצים ולשאר יהודי העיר, וכיצד ירדה רמת חייהם עד שהועלו אל הרכבות. Ich kann die Höhe des Einkommens nicht genau beziffern, da ich damals noch ein Kind war. Jetzt kommt es. Unsere Wohnung Marktstraße 12 in Wiesbaden bestand meiner Meinung nach aus 5 bis 6 gut eingerichteten Räumen. אל הטקס הגענו 8, 5 משוודיה ו-3 מישראל. משמאל לימין, איתה במעיל הכהה, ולטר בחולצה המשובצת, מיקי בחולצה הכחולה, אירין במעיל האדום, הלן במעיל הירוק, יהודית, אריה ואוקה מאחור. כן מופיעים בתמונה ג'ון בבגד השחור והניג במעיל הלבן שליוו אותנו. ג'ון פיפרהוף והמתנדבים הנוספים ליוו אותנו אל אנדרטת הזיכרון ליהודי ויסבאדן שנשלחו למחנות המוות ונספו בשואה. האנדרטה הוקמה במקום בו עמד בית הכנסת שעולה באש בליל הבדולח, נובמבר 1938. לאחר התבוננות במודל של העיר, הם סייעו לנו למצוא את שמותיהם של הלנה ורודולף שוורץ המוטבעים בלוח הזיכרון. אנחנו מחפשים את השם של שוורץ. Das hier durchschreiben, Rudolf Schwarz. Was ist der Herr? Herr.
Helene Schwarz, Helene Schwarz, der bin ich sagen. אירין והלן הדליקו נרות זיכרון ליד שמותיהם של סבא וסבתא שלו. בית הכנסת האורתודוקסי שרד כנראה את ליל הבדולח בשל סמיכותו לבתי המגורים סביבו. רודולף שוורץ שימש בתפקיד בבית כנסת זה לפני שנשלחו למחנות ההשמדה. פגשנו בכניסה את שי הצעיר, בנו של הרב המקומי, וביקשנו ממנו לפנות לאביו לראות אם ניתן להיכנס פנימה ולהתרשם, והוא נענה לבקשתנו ברצון. לג'ון שליווה אותנו, הייתה זו הפעם הראשונה בה זכה לראות את בית הכנסת מבפנים. זהו כמובן בית כנסת חדש, העומד על מקומו של זה הישן. ביוני 1942 נצטוו כל יהודי העיר לקחת את מטלטליהם ולהיאסף ליד בית הכנסת האורתודוקסי. משם הם יצאו במסע רגלי ארוך ומביש עם שלטים על צווארם עליהם היו כתובים שמותיהם עד המשחטה העירונית שליד תחנת הרכבת, שם הועלו על קרונות הגירוש. אנחנו ליד ה-Slaughterhouse, בית המטבחיים, לאן שנשלחו היהודים. היום משמש מקום זה אתר זיכרון, וניתן לראות אותו גם מבעד לחלונות הרכבות היוצאות והנכנסות אל התחנה. Ireland, Nazi tyranny, the Jewish people of Wiesbaden were deported. Several Wiesbaden artists have created an impressive monument in memory of those crimes. Along the ramp where the past cattle and pigs were unloaded at the municipal slaughterhouse. Especially the last picture of the deportation facing north can be seen from a distance and can be well recognized from the train by travelers today. It shows a group of people getting into the cars in which they were transported via Frankfurt mine first to Theresienstadt concentration camp. And then often to Auschwitz. זהו אתר הזיכרון, וכאן זהו השלט המוצב לידו. הגענו אל טקס הנחת אבני השטולפרשטיינה, שבהסבת המשמעות לעברית הייתי קורא להם אבני מעד או אבני עד. ארגון המתנדבים בהם חבר ג'ון כבר הניחו כ-630 אבנים כאלה ברחבי העיר. Stumbling stones are being laid now and by our experts that have been with us for years now they are from the city department. האבנים הוטמנו בכניסה אל הבית שברחוב קירשגאסה 29 בו התגוררו הלנה ורודולף. טקס זה מתקיים באישורם של הדיירים בבניין ונציג מתוכם נטל בו חלק. נציג מן העירייה היה נוכח. Okay, this is the laying of the stumbling stones for the Schwarz for במהלך הטקס תיאר ג'ון והניג תרגם את תולדות חייהם ואת אשר אירע להלנה ורודולף בעיר עד גירושם. הוא אף הזכיר את קשר המכתבים שהיה בינם לבין בניהם אוטו ומנפרד ששהו בשוודיה עד המכתב האחרון בו הם מספרים שהם עומדים לצאת למזרח ומביעים את המשאלה שייתכן ויפגשו שם בני משפחה נוספים. After the what we talked about yesterday, the Kristallnacht or the pogromnacht, right? He was then deported with his wife to the east
and he was murdered, we don't know where, somewhere in Poland, right? Yeah. There was a last letter when they say goodbye to their sons in Sweden, and they talk about the trip to the east that they will have to take, expressing the hope that they might see their relatives in the east. Now that, of course, was totally wrong. Ich übergebe nun das Wort an Ari Snier, der nun das Kaddisch sprechen wird. יתגדל ויתקדש מרבה, ועל מה דברה חילותי וימליך מלכותי, ויצמח ויקנה ויקרב משיחי, בחייכון וביומיכון וחיי לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ימבו אמן. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי דקדושה בריחו, לעולם עם כל ברכתה ושירתה, תות בחתה ונחמתה, דאמירן דאלמה וימבו אמן. ואיש למר רבה מן שמיה וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן, עושה שלום במרומיו, והוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. Thank you very much. Yes. I take the liberty from my family to talk on behalf of everyone, okay? We are very touched sending a personal card and greeting from my mother, who is still in Sweden, too old to make this trip, but we were very happy that he could make this, and for us, thanks to you all, but especially to Dr. Kiefer-Hoff, who became a friend, and I call him John already. We are feeling that we are closing the circle, and at last we know where our grandfather and grandmother passed away, because we were never sure where it was going. And we are, it's a very, very important day for us, and therefore you see the big group of us that are here from Israel and from Sweden. Thank you everybody for coming and for making this happen. אחר הצהריים הוזמנו לבית העירייה. בבית העירייה בויסבאדן ישנו חדר קבוע עם תצוגה משתנה הקשורה לשואת יהודי העיר. Aus Israel, Schweden und den USA angereist, die ich hiermit herzlich begrüße. לאחר טקס קבלת הפנים, העלה ג'ון ופירט את גורלה של משפחת שוורץ, הלנה ורודולף ההורים, עם אוטו ומנפרד הבנים. מסעם של הבנים התחיל בעיר קלן, שם שהו במסגרת ההכשרה של החלוץ, והמשיכו דרך ברלין לטרלבור שבשוודיה. אוטו מתאר כיצד הם נבדקו על ידי הגרמנים בכפדנות ברובה, כך שהם אפילו רוקנו את שפופרות משחת השיניים שלהם כדי לוודא שלא הוברחו בהם יהלומים. ההכשרה כחקלאים נעשתה כדי שיוכלו לקבל סרטיפיקטים ולעלות לפלסטינה כחקלאים. They were educated in the agriculture because the English decided only leave people to Palestine which were trained in the agriculture. מתוך ההתכתבות שהייתה בין הבנים להוריהם, עולה שהחיים בחווה החקלאית בשוודיה לא היו קלים. We have only see the reaction of the parents. Because those letters, a lot of letters, you have in your own. But the letters the both sons have written, they are gone.
died. So that's the end of that story. They have three children, and today they have all together, they have had 29 children and grandchildren in Sweden and in Israel. And Irma Schwarz, one of the wives, is still alive in Stockholm and at age 92. And Krasaba is the twin city of your city, Krasaba and Wiesbaden are twin cities. And we called and we spoke to the person who's in charge of this process in Israel, in Krasaba, and they prepared a letter for your mayor that I would like to give from the Krasaba mayor, plus a little small memory from the city. So this is, please take this and forward it to your mayor. And thank you very much. We are thanking everybody so much for the letter. And for the assistance to find all the information and to do this 2 days for us. It's been very, very touching, and I very hard to speak. And I would like to give this to the Aktive Spielgasse Museum and to have it with you in your office also on behalf of our city. Okay? Thank you very much. You are great. בסופו של המפגש הודינו לכל מארחינו מכל הלב על הזמן, ההשקעה, הרצון וכל הפעולות הנוספות שעשו ושהביאו לכך שנכיר את אלנה ורודולף שהיו עבורנו רק תמונה בתוך האלבום ללא סיפור אמיתי מאחוריה ואילו כיום אנו חשים אותם כבר כבני משפחה ממש.